אז בעזרת השם יתברך ממשיכים בזוהר הקדוש, פרשת שמות, דף י"ז עמוד א', איפה שהגענו. אז בעזרת השם עכשיו נראה את רבי יצחק שיפרש את הפסוק בשיר השירים. בשיר השירים בפרק ב' בפסוק י"ז. אומר שלמה המלך עליו השלום, עד שיפוח היום ונסו הצללים. אז כותב רש"י בגמרא, שמה הכוונה שהשמש בראש כל אדם, בראש כל אדם השמש הכוונה זה בחצות. בחצות היום זה נקרא שהשמש הוא בראש כל אדם. והוא מתחיל ללכת לכיוון המערב, זה לכיוון שקיעת החמה. זה מה שכתוב בפסוק. פסוק מדבר שהשמש הולך בכיוון של המערב, כוונה שמתחיל את שקיעת החמה. אז זה מה שהוא אומר. עד שיפוח היום, הכוונה עד שיהיה השמש דפוח מן הארץ, הכוונה לרדת לשקוע, הכוונה שזה שקיעת החמה. ועד שינוסו הצללים, שעת ערב. ואז הוא מפרש. עד שיפוח היום, היקרה על גלותה דישראל יטמע. הפסוק הזה נאמר על הגלות של ישראל, שיהיו בגלות עד שיפוח ויעבור היום של ממשלת האומות. אז פה שקיעת החמה, הכוונה זה מדובר עד שיעבור היום, זה נקרא ממשלת האומות. אז זה הכוונה שקיעת החמה. שקיעת החמה הכוונה שיגמר הגלות. ייגמר הגלות. כי מה זה גלות באמת? זה שליטת אומות העולם, זה השליטה שלהם. זה נקרא גלות. עד שיפוח היום הכוונה שיגמר הגלות, שיגמר השליטה של אומות העולם. דאינון ישתעבדון בגלותם עד שיסתיים מהו יומה. דשולטנותה דאומין, שהם ישתעבדו בגלות עד שיסתיים אותו היום. איזה יום? של ממשלת האומות על ישראל. ברגע שיסתיים ממשלת האומות בישראל, זה נקרא שעד שיפוח היום, זה היום הזה. מה זה היום הזה? ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד, זה היום הזה. היום שהכוונה ייגמר ממשלת האומות על עם ישראל. דתנן, כמו שלמדנו, אמר רבי יצחק, 1000 שנין הוא שולטנותה דכל אומין כחדה על היהודי ישראל. עכשיו בא רבי יצחק מה אומר? כמה זה היום הזה? כי היום בעיניך, כי 1000 שנים בעיניך כיום אתמול. 1000 שנים בעיניך כיום אתמול. מה הכוונה? יום אחד של הקדוש ברוך הוא פה בעולם הזה, כמה זה? 1000 שנה. 1000 שנה. יום אחד של הקדוש ברוך הוא בעולם הזה, 1000 שנה. אז הוא אומר, אז היום הזה זה 1000. מה זה היום הזה של 1000? הוא אומר, 1000 שנה ניתנה ממשלת לכל האומות יחד למשול על ישראל. אבל בעוונות זה המשיך. אבל באמת כתוב במדרש איכה, במדרש איכה כתוב באמת שהיה אחרי חורבן הבית, היה כאילו כביכול הקדוש ברוך הוא נשבע כמה זמן? 1000 שנה. 1000 שנה לא יכול להיבנות בית המקדש. אי אפשר. לכן המוראים, התנאים וכולי אי אפשר. אבל אחרי 1000 שנה, למה לא נבנה? אנחנו כמעט 2000 עכשיו. כמה נשאר ל-2000? פחות מ-50 שנה זה כבר 2000. אז אנחנו באיחור, קרוב ל-1000. עוד פחות מ-50 שנה זה 1000. באיחור אני מדבר. יש איזה כס בשמיים? מה זה? יש כס הזה בשמיים? לא, יש חשבון שמיים. יש חשבון. השאלה מהו? מהו החשבון? בדיוק, למה הוא בא? אז רבנו חיים ויטל שואל את זה. הוא שואל את זה. למה? והוא שואל את זה לפני בדיוק 454 שנים. הוא שואל את זה. זאת אומרת שמה? אצלו היה איחור של 504 שנים. כשהיה איחור של 504 שנים הוא שאל את זה, את השאלה הזו. אז מה נגיד אנחנו? אנחנו עוד תוסיף עוד 450 שנה, אז אנחנו באיחור של 954 שנים. ובכל זאת, וכך הוא שאל, למה באמת הוא באיחור? למה הוא באיחור? אז על זה הוא אומר ככה, אומר
שבאמת בגלל שהם לא עושים לשם שמיים. כך אומר רבנו חיים ויטל. שום דבר לא לשם שמיים. אפילו שבונים בתי כנסיות, כך הוא אומר. בונים בתי כנסיות, בונים בתי מדרשות, עושים זה, עושים מה שאתה רוצה עושים, הכל. אבל מה? כבוד לעצמו. אבל בדיוק. זה מבחינת מה שכתוב, כתוב קוראים לזה, בדור של דור הפלגה. דור הפלגה כתוב, נבנה לנו שם. נבנה לנו שם. מה זה נבנה לנו שם? הכוונה, כל מה שעשינו, כל מה שהם עושים זה בגלל השם שלהם. זה בגלל השם שלהם. שיעשו להם שם, זה הכוונה, זה לא שם בדיוק. שהכוונה יקראו את הבית כנסת על השם שלהם וכו'. נבנה לנו מגדל. מגדל הכוונה, הכל בשביל שלא לשם שמיים. כך הוא אומר. אם הוא לא היה אומר, לא היינו אומרים דבר כזה. אדם פותח ישיבה, אדם עושה כולל, מה? אומר, אם זה לא לשם שמיים, אז הוא אומר, זה מעכב את הגאולה. אם זה לא לשם שמיים, הוא אומר, זה מעכב את הגאולה. כך הוא כותב. כך הוא כותב רבנו חיים ויטל מפורש. ולכן, אומר פה בזוהר הקדוש, בעוונותינו הרבים, שנתאספו עליהם כמה וכמה שנים, מפני שאנחנו נותנים להם כוח. אתה יודע מה כתוב פה? מה זה אנחנו נותנים להם כוח? אנחנו נותנים כוח כביכול לאומות העולם, כביכול לחיצונים וכו', כדי שיכולים לשלוט בעולם. אז אנחנו נותנים להם כוח, כן, נותנים להם כוח כדי שישלטו בעולם, וזה מעכב את הגאולה. זה מעכב את הגאולה. ולת לך אומה דלה ישתעבד בהון. ואין לך אומה שלא תשתעבד בישראל. אז כביכול אומר רבי יצחק, מי נותן את הכוח לאומות העולם? זה עם ישראל. עם ישראל. למה? אומר רבנו חיים ויטל, כי לא לשם שמיים. זאת אומרת, שאדם שעושה את כל מה שהוא עושה לשם שמיים, אם הוא פותח ישיבה, אם הוא פותח כולל, אם הוא עכשיו עושה שיעור תורה, והכל לשם שמיים, אומר זה מקרב את הגאולה. זה מקרב את הגאולה. אבל אם חס ושלום הפוך, אם חס ושלום הפוך, לא לשם שמיים, אומר זה מעכב את הגאולה. ולמה? ולמה? אתה יודע למה? כי נותנים להם כוח. נותנים לאומות העולם, נותנים להם כוח, לכן חס ושלום זה מעריך את הגלות. למה? כי ברגע שהם מקבלים כוח, אז זה מעריך את הגלות. ויום אחדה, ולקיבלם, הוא אומר ויום אחד של הקדוש ברוך הוא כבודו. מה הכוונה? אומר כמו שכותב הפסוק. מה כותב הפסוק בזכריה? זה פסוק בזכריה בפרק י"ד. פרק י"ד פסוק ז', אומר זכריה הנביא, דכתיב והיה יום אחד, כשיעבור יומו של הקדוש ברוך הוא ייוודע לאדוני. הכוונה לי' כו' כ', שזה הקדוש ברוך הוא. הכוונה הוא נודע לשם מתי יושלם מאותו היום, ונודע שיומו של הקדוש ברוך הוא 1000 שנים, כמו שכתוב, כי 1000 שנים בעיניך כיום אתמול כי יעבור. אז 1000 שנים בעיניך כיום אתמול כי יעבור. אז אומר בשם הגדולים במערכת רבי אליעזר בעל הרוקח, כך כותב אחידה כותב, כי לכן לא בא בן ישי בזמנם של התנאים והאמוראים, שהיו קדושים וצדיקים, שהם כמותם בדורות הבאים אחריהם, מפני שהיו בתוך 1000 מחורבן בית המקדש. אומר אחידה, לכן אל תשאל למה בא אצל התנאים והאמוראים שהיו קדושים. אתה יודע שכל שם שכתוב בגמרא, כל אחד שכתוב בגמרא, כל המורה שכתוב בגמרא, מינימום, מה מינימום שהוא יכול לעשות? זה המינימום, תחיית המתים. תחיית המתים זה המינימום כוח שיכל לעשות אותו אחד שכתוב את השם שלו בגמרא. אם הוא לא יכול לעשות מינימום תחיית המתים, לא נכתב בגמרא, לא כתוב בגמרא, אי אפשר. מה זה, בן אדם מת, מת? כן, הוא עושה תחיית המתים. לא תחיית המתים לכולם. תחיית המתים למה שצריך. אם הוא רוצה לעשות תחיית המתים למישהו, יכול. לכן כתבו את השם שלו בגמרא. אבל אם הוא לא יכול לעשות תחיית המתים, לא כותבים את השם שלו בגמרא. נבין על מה מדובר. אז כל מי שכתוב בגמרא, הוא יכול לעשות תחיית המתים.
אז מה אתה אומר לי, אז למה אתה אומר שהמשיח לא יכול לבוא בזמן התנאים והאמוראים שמינימום יכולים לעשות תחיית המתים? אז על זה הוא עונה החידה, בגלל השבועה, בגלל שהקדוש ברוך הוא אמר 1000 שנה הוא לא יבוא, יומו של הקדוש ברוך הוא. יעני בשביל הכבוד של הקדוש ברוך הוא שיחריב את המקדש בגלל העבירות של עם ישראל, נכון? אז בגלל זה אומר שהוא צריך 1000 שנה שלא ייבנה. ממש לא ייבנה בית המקדש 1000 שנה. אבל אחר כך, אחרי 1000 שנה, למה לא נבנה? אז זה אמרתי מקודם, מה שאומר רבנו חיים ויטל, ולכן, תראה, לתקן את העולם אי אפשר. אדם לא יכול לתקן את העולם. לכן כל פעם בשיעורים התלמידים הרבה שואלים אותי, למה זה עושה? מה זה למה? אתה לא יכול לתקן את העולם. אז תפסיק להסתכל כאילו על הקלקול, ותנסה לעבוד על התיקון. אז מה התיקון? שיהיה לשם שמיים. אז תתחיל, פשוט תתחיל, תהיה אתה לשם שמיים, למה לא? כתוב במקום שאין איש, ישתדל להיות איש. אם אין עכשיו אף אחד כביכול לשם שמיים, לכן יש גאולה, לכן יש גלות, והגאולה מתעכבת. אז אם כל אחד יתחיל בעצמו להיות לשם שמיים, בסוף בעזרת השם כולם יהיו לשם שמיים. ואז באמת זה יקצר את הגלות ויבוא הגאולה. זה דבר ראשון. כתוב במקום שאין איש ישתדל להיות איש, זה דבר ראשון. דבר שני, בדבר שני כתוב שמקום הניחו לי להתגדר בו. כך כתוב. מה זה אומר? מה זה אומר? אתה מביא עכשיו חידוש. אז כולם אומרים לך, לא הבנתי, מה? איפה כתוב החידוש הזה? למה רבי אליעזר הגדול, רבי עקיבא וכל התנאים האמוראים לא אמרו את החידוש, לא חשבו על החידוש שלך? הבנת? ככה שואלים אותך. אתה יודע מה אתה אומר להם? אני אגיד לך מה אתה יודע. אתה יודע מה תגיד להם? מקום הניחו לי מן השמיים להתגדר בו. ככה תגיד להם. הבנת? כך כתוב. להתגדר, לשון גדר. להתגדר, כך כתוב. מקום הניחו לי מן השמיים להתגדר בו. מה הפשט? אז הפשט הוא שכן, כן. הוא לא אמר, אני אמרתי. זה יכול להיות, כן. למה לא? למה לא? הרי אתה נשמה שהייתה בהר סיני. אתה היית בהר סיני, נכון? אז למה לא? למה שלא תביא לי חידוש עכשיו? תביא לי חידוש ששמעת בהר סיני. למה לא? הבנת? זה מה שאמרו חז"ל. זה מה שאמרו חז"ל. לכן מקום הניחו לי מן השמיים להתגדר בו, ולכן יכול להיות ויכול להיות, וזה שום בעיה. אז שתי הדברים, לזכור את שתי הדברים, שמקום שאין איש, תשתדל להיות איש. אם, אני אומר חס ושלום, כן? בעזרת השם שכולם יהיו לשם שמיים. אבל אם חס ושלום אתה נמצא בסביבה שהם לא עושים לשם שמיים, אז אתה תעשה. אתה תהיה לשם שמיים. יפה. דבר שני, כמו שאמרתי, כן, אתה אומר, אבל איך הוא הרב של העיר, לא יודע מה, הרב של הבית כנסת, והוא לא לשם שמיים, איך אני יכול להיות לשם שמיים? אתה יכול לשאול שאלה כזו, כמו שאמרתי לגבי החידוש, אז אתה יכול להגיד לו, מקום, הניחו לי מן השמיים להתגדר בו. אז אתה יכול, כן, אתה יכול. זה לא בגלל האדם, כביכול שהוא יותר ממך טוב, זה בעיניך, כי אתה לא יכול לדעת. אדם הוא, אתה יודע, הוא נוטה לדון, זה יותר, זה פחות וזה. זה האדם עושה, אבל הוא צודק, הוא לא צודק. כי אסור לאדם לדון, איך אתה יכול לדון? אפילו בבית דין, שאנחנו יושבים בבית דין, למשל עם הדיינים, יושבים בבית דין לדון, לא דנים את האדם. אתה יודע את זה? אין דבר כזה. בכל הגמרא, בחושן משפט, שזה החלק של השולחן ערוך, של הבית דין, בחושן משפט, אנחנו לא דנים את האדם. אין דבר כזה, אין הלכה כזו. אין הלכה כזו, לא במשנה, לא בגמרא, לא בפוסקים, ולא בשולחן ערוך. דנים את המעשה. חזק וברוך, דנים את המעשה. לכן, לא מעניין אותי. הוא עשיר, הוא עני, הוא מה שאתה רוצה, הוא בינוני, לא מעניין אותי. אני דן את המעשה. אני דן את המעשה, וזהו. לכן אפילו שהוא עני, כתוב, אין איפה ואיפה. אי אפשר להגיד, אתה יודע, הוא עני, אני חייב את העשיר. אסור לך לעשות את זה. אתה חייב לדון את המעשה. אז לפי המעשה אתה דן. לכן אני אומר אותו דבר. זה לא משנה עכשיו שאתה תגיד עכשיו הבן אדם ככה וככה. מאיפה אתה יודע?
אתה לא יודע שום דבר. העיקר שאתה תופס, את התיקון, ואתה משתדל לעסוק בתיקון. אז מה התיקון? שכל מעשינו יהיו לשם שמיים. אם זה לפתוח ישיבה, אם זה לפתוח כולל, אם זה להעמיד תלמידים, אם זה לעשות שיעור, אם זה לעשות דרשה, מה שיהיה, אם זה לעשות תפילה, מה שיהיה, הכל שיהיה, כל מעשינו יהיה לשם שמיים. זה דבר ראשון. דבר שני, הוא אומר לך שיש עוד פירוש. עוד פירוש עד שיפוח היום. דבר אחר, עד שיפוח היום הכוונה, קודם שיפוח היום, יומא דאומין. לפני שיפוח היום, אומר ויעבור וישתלם היום, דהיינו 1000 שנה של ממשלת האומות. הבנת מה כתוב פה? לפני שיגמור. איפה אנחנו רחוקים מזה? אבל כתוב פה בפירוש השני, עד שיפוח היום, הכוונה לפני. מה זה עד? לפני. עד שיפוח היום, ייגמר היום, לא לפני. לפני שיגמר היום, ונעשו הצללים, הכוונה קודם שינוסו הצללים, אינון שולטנן דשלטו עליו הם שרי האומות ששלטו עליהם בציון וירושלים. הבנת מה זה? נעשו הצללים. מי זה? אתה יודע מי זה? זה השולטנן דשלטו עליו. מה זה שולטנן? זה אומות העולם. מי זה? אומות העולם ששלטו על עם ישראל איפה? בציון ובירושלים. אז כתוב, אלך לי אל הר המור. אומר שלמה המלך, אלך לי אל הר המור, אמר קודשה בריחו, אלך לי לנערה האומות מירושלים, דהו הר המור. הר המור אומר זה ירושלים. הר המור, זה לכן כתוב הר המוריה. לכן אתה קורא לו הר המוריה, זה הר המור. הר המור, הר המוריה, זה אותו מקום, זה ירושלים. איפה שהיה אברהם אבינו, שחט את יצחק, נכון? איך קוראים לזה? הר המוריה. אומר, אלך לנער לבער את האומות השותים בירושלים, שהוא הר המור. כמה דכתיב בהר המוריה אשר בירושלים. ואל גבעת הלבונה דה במקדשה די בציון. זהו בית המקדש בהר ציון. מה הכוונה? הר המור זה ירושלים. עכשיו, אל גבעת הלבונה, מה זה גבעת הלבונה? זה בית המקדש. איפה היה בית המקדש? בציון. בית המקדש בציון. לכן ציון וירושלים. ציון זה רומז על בית המקדש. ירושלים זה אומר, זה הקדושה של העיר. של העיר ירושלים. אז אומר דכתיב ביפה נוף משוש כל הארץ הר ציון, שבכל מקום שיהיו האומות ינער אותם הקדוש ברוך הוא. זה לא משנה איפה יהיו. לא משנה איפה יהיו, הוא ינער את האומות העולם איפה שיהיו. הם לא יכולים לברוח. מאיפה יברחו? יברחו מהקדוש ברוך הוא? אי אפשר. כמה דעת אמר, לאחוז בכנפות הארץ וינערו רשעים ממנה. כהי דאחיד בטלית לנערה תנופה מינה. כזה כמו האוחז הטלית לנער מהתינופת והאבק ממנו. לוקח את הטלית ומנער אותו, נכון? מנער את הטלית כדי להוציא את האבק, את הלכלוך של הטלית. כמו אתם זוכרים, היו לוקחים את השטיחים, את השטיח, לוקחים מקל ומרביצים לשטיח כדי לנער אותו. נכון, לנקות אותו, לוקחים מקל על השטיח, מנקה אותו. אז הוא אומר, ככה יעשה לאומות. ככה יעשה לאומות, ינער אותם. יפה, זה כדאי להגיד את זה, יפה, אני אגיד את זה. אמרתי את זה פעם פה. כתוב שאדם שמוציא את הטלית בלילה, שלא יתלה אותו. למה? הוא אומר שיש אחיזת החיצונים. אז אם הוא תלה אותו, אם הוא לא ידע, הוא תלה אותו. בבוקר ינער את הטלית לפני שהוא מחזיר אותו. כן. לפני שהוא לובש את הטלית, ינער אותו. טלית קטן, כן. טלית קטן, ינער אותו. טלית קטן. אם הוא תלה אותו בלילה, למשל על כיסא, על דלת של הארון, אתה יודע, הוא תלה אותו. אתה יודע, על קולב, לא משנה, תלה את הטלית. אם הוא תלה את הטלית קטן, בבוקר לא ישים אותו ישר, לא. ינער אותו, ואחרי זה ישים.
כן, שלא יגיד, שינער את כל הקהלים. אבל בלי להגיד, שלא לעורר אותם. בלי להגיד, רק במחשבה. אבל מה? אם אתה רוצה לעקוף את כל זה, שלא יהיה את זה, מה אתה עושה? בלילה תקפל אותו ותשים במדף. שהחוטים לא יהיו תלויים. שהחוטים בפנים. זה נקרא ציציות. החוטים זה הציציות. הטלית זה הבגד. אז שהציציות יהיו מקופלים טוב בתוך הטלית, תשים את זה על המדף. בזה אין בעיה. אתה יכול לשים אותו בבוקר, אין בזה שום בעיה. אבל אם הוא לא ידע ותלה את הטלית, אז שינער אותו לפני שהוא שם את הטלית. למה? כי יש אחיזה. זה הנקודה. ואם עשית לו כניסה וטלית אותו שתבש, גם בעיה? לא, תראה, זה נקרא לצורכו של הטלית, אז אין בזה בעיה. אבל מידת חסידות, כן לנער. כי תראה, אי אפשר לסמוך עליהם. אתה יכול לסמוך עליהם? על הקהלי אי אפשר לסמוך עליהם. זה כל המרעין בישין, כל זה, אתה לא יודע, אי אפשר. זה דבר ראשון. דבר שני, איפה כתוב את הדבר הזה שראינו עכשיו, שהוא מנער אותם? זה כתוב לגבי חיבוט הקבר. חיבוט הקבר לא קשור לאדם, אפילו הוא צדיק. החיבוט הקבר זה קשור לדבר אחד. לחטא האדם הראשון זה זוהמת הנחש. אז אפילו שפה הוא עשה תשובה, הוא עשה הכל, אבל ברגע שקוברים את האדם, אותו זה, מתרחב הקבר, מעמידים את האדם, תופסים אותו כמו הטלית, ומנערים אותו מהזוהמת הנחש. אז יש כאלו שבקושי, אתה יודע, בקושי נוגעים בו כי הוא צדיק, וזה לא עושים לו משהו זה. אבל יש בר מינן, יש אנשים רשעים. אז מקבלים מכות חבל הזמן, בקריבות הקבר. ויש כאלו שאין להם בכלל קריבות הקבר. הדוגמה שמביא רבנו חיים ויטל זה דוגמה אחת. שהוא נגבר, לא נפטר, נגבר אחרי שעה 5 ביום שישי. שעה לפני חצות. הוא נפטר יום לפני? כן, אם לא הספיקו לגבור אותו. לא שחיכו, כי זה לא טוב לחכות. זה יותר גרוע לחכות. יותר גרוע. אבל ניסו והכל לא הלך. עכשיו מתי בדיוק הצליחו לקבור אותו? אחרי שעה 5 של יום שישי. אין חיבוד הקבר. אין בזה כלום, שום דבר. אפס. וואלו, אין חיבוד הקבר. אבל מי שיש לו חיבוד הקבר זה אותו דבר. 4 מלאכים מרחיבים קודם כל את הקבר. הבן אדם עומד. זה תכף אחרי הגבורה. תבין. גמרנו לשים את העפר בזה, בקבר. תכף אחר כך. הקבר מתרחב. תופסים את אדם עומד, תופסים אותו כמו טלית, ואז מנערים אותו מזוהמת הנחש. זה נקרא חיבוט הקבר. אז כל אחד פחות, יותר, תלוי לפי הצדיק, כי הצדקות. גם בימים טובים, אותו דבר? לא, כי זה לא כתוב, כי זה לא אותו. זה עבור, בימים טובים לכאורה צריך להיות יותר. כי ההערה של יום טוב מתחילה מהבוקר. מה שאין כן בשבת ההערה מתחילה משעה 5. אתה סופר מעלות השחר, שעה 5, שעה 5 מתחיל הערה של שבת. לכן גם מי שלא אמר שתי מקרא ואחד תרגום וזה, והוא רוצה לטבול לכבוד שבת, אז בשעה 5 יכול לטבול. כי מי שאמר שתי מקרא ואחד תרגום ביום שישי בבוקר, לא צריך לחכות לשעה 5. הוא ישר הולך וטובל, ישר. מדע. אז לכאורה, אתה יכול להוסיף יום טוב. יש מוסיפים מוצאי שבת, אבל זה לא כתוב ברבנו חיים ויטל. רבנו חיים ויטל מביא מקרה אחד. איזה מקרה? של ערב שבת אחרי שעה 5. עכשיו, כל המפרשים למדו אותו דבר בערב יום טוב. אותו דבר במוצאי שבת, שקדושת השבת נמשכה עד חצות למשל, וכו'. לכן אם אתה עושה קריאת שמע על המיטה במוצאי שבת, אתה לא אומר תחנון. כי הקדושה של שבת כביכול ממשיכה עד חצות. אבל כל זה תוספות של המפרשים שהבינו שהוא הדין. אז יכול, הלוואי, בעזרת השם הלוואי, שזהו הדין אותו דבר. אבל מה שכתוב ברבנו חיים ויטל, זה רק לגבי יום שישי, אחרי שעה 5. כן, בבקשה. מה כל פעם? נשים גם יש להם חיבוד? נשים, אני אגיד לך, כן. אם דיברו לשון הרע.
או חס ושלום לא היו נאמנות, אז יש להם את זה חזק, כן, בטח. הם חזק, יש להם. אבל אם אישה נאמנת ולבעלה ולא מדברת לשון הרע, אין לה כלום. שום דבר. כלום. היא לא חייבת ללמוד תורה, לא חייבת שום דבר, אפילו לא ברכה, לא כלום. לא עשתה ברכות, לא עשתה שום דבר. אבל נאמנת, לא מדברת לשון הרע, נגמר הסיפור. מה יש לה? שום דבר יש לה. כמובן שהיא הייתה בצניעות. כמובן. שלושה דברים מספיק לאישה. היא בצניעות, נכון? לא מדברת לשון הרע. צניעות, לא מדברת לשון הרע. ונאמנת לבעלה, נגמר הסיפור. אין לה כלום. אין לה שום דבר. ככה היה אומר הרב בן ציון עליו השלום, הראש ישיבה של פורת יוסף, הוא היה אומר את זה מפורש. שלושה דברים האלו, נגמר הסיפור, אין לה כלום. אז היא דנים אותה יותר רק בדברים האלו. או חס ושלום לגבי נידה, זה חלק של האישה. זה רק על זה דנים אותה. על זה הוא אומר ככה. עכשיו בוא נראה את רבי יוסף. אמר רבי יוסף, עתיד קודשה בריחו להתגליה בירושלים דלתתה ולדכאה יתה מתינופי עמיה. אומר עתיד הקדוש ברוך הוא להיגלות בירושלים של מטה ולטהר אותה מתינופי העמים. זאת אומרת יבוא הקדוש ברוך הוא בירושלים של מטה, זה פה, וינקה אותה מהתינופת. מה זה התינופת של העמים? של אומות העולם, של הגויים. הגויים זה תינופת, צריך לדעת, גויים זה כמו בהמות, זה תינופת. לכן הוא ינקה אותם, ינקה את ירושלים מהתינופת. עד אלה תשתלי מהו יומה דאומין, עד שלא ייגמר היום. איזה יום? של ממשלת האומות. עד שלא ייגמר, אז הוא יבוא ינקה את הכל. דאמר רבי חייא, לעת שולטנו לאומין על היהודי ישראל, אלא יומה חדה לכו דהו יומה של הקדוש ברוך הוא. הוא חוזר על זה, שאין שליטה לאומות על ישראל, רק יום אחד. איזה יום? יומו של הקדוש ברוך הוא. ומה זה יומו של הקדוש ברוך הוא? והוא 1000 שנים. עד ההוא דכתיב, נתנני שוממה כל היום דבה, שפירושו יומה חד לחוד, ולה יתיר יום אחד לבד, והוא השיממון והגלות ולא יותר. הנה הוא חוזר על זה. זה היום אחד הזה שזה 1000 שנים. אמר רבי יוסף, אי יתיר ישתעבדון, אם ישתעבדו ישראל יותר מ1000 שנה, לא על פום גזירת מלכה הוא אינו על פי גזירת המלך העליון ברוך הוא. תראה מה כתוב פה. הנה, זה עכשיו כביכול זה המצב שלנו. זה המצב שלנו. מה המצב שלנו? שזה יותר מ1000. זה על פי הקדוש ברוך הוא? לא. זה לא על פי הקדוש ברוך הוא. לא, זה לא על פי הקדוש ברוך הוא. אומר, הוא אינו על פי גזירת מלך עליון ברוך הוא, לא. אלא על דלה בעיין למהדר לקבלה. אלא לפי שאינם רוצים לחזור בתשובה אליו. הנה, הבאנו את רבנו חיים ויטל לגבי לשמה. עכשיו בוא נשמע מה אומר רבי יוסף. רבי יוסף אומר כי הם לא רוצים לחזור בתשובה. אז רבי יוסף אומר שהדבר היחיד שיכול להביא את הגאולה וכביכול לסיים את אותו יום שלא נגמר, לסיים אותו, זה על ידי תשובה. על ידי תשובה. וכתיב והיה כי יבואו עליך כל הדברים האלה, וכתיב אם יהיה נידחך בקצה השמיים, משם יקבצך. פירוש, הקדוש ברוך הוא הבטיח לנו שאפילו ישראל לא יהיו ראויים לגאולה. עם כל זאת, סוף כל סוף יגאלו ישראל והקדוש ברוך הוא יקבצנו מקצה השמיים. זאת אומרת, ברגע שחוזרים בתשובה, נגמר הסיפור. אין ראוי, לא ראוי. אתה יודע ש"ס, הוא יודע חצי ש"ס, שום דבר. לא קשור לשום דבר. הוא יש לו מעלה כזו. הוא בינן של קדושים, הוא ככה, הוא זה. זה לא קשור לשום דבר. זה קשור לדבר אחד, אומר רבי יוסף. זה שיטת רבי יוסף. רבי יוסף בזוהר הקדוש, השיטה של רבי יוסף מה זה? שאדם יחזור בתשובה. אדם יחזור בתשובה זה מביא את הגאולה. ועל זה כותב הרמק, כי הנה מפני חטאינו גלינו מארצנו, ואז נגזר על ישראל 1000 שנות גלות, אפילו אם ישובו בתשובה. זאת אומרת, אנחנו לא מדברים עליו
לא מדברים על 1,000 הראשונים. 1,000 הראשונים, אפילו שנחזור בתשובה זה לא משנה כלום. לא משנה שום דבר. זה מה שאומר הרמק. זה 1,000 שנים האלו שכתוב בזוהר. אז אפילו שיחזרו בתשובה, לא יבוא. ועל זה הזמן נאמר אם תעירו ואם תעוררו את האהבה עד שתחפץ שום דבר. שאין ראוי להבציר אפילו בתפילה. ב1,000 שנים האלו שום דבר. אבל זה עבר, כן? אבל אם זה היה בתוך 1,000 שנים, אמוראים, קודם כל תנאים, אמוראים, שום דבר. זה לא יעזור שום דבר. אבל מ1,000 שנה ולמעלה תלוי בתשובה. זאת אומרת כבר לפני 954 שנים זה היה תלוי בתשובה. אנחנו כבר באיחור של 954, כי ב1,000 הראשונה אי אפשר אפילו בתשובה. אבל מלפני 954 שנים הכל תלוי בתשובה. עד היום, ככה זה, עד היום. ועיכוב הגאולה עתה הוא בשביל עוון אותו הדור עצמו. אבל אין ספק שיש סוף זמן של הגאולה שהוא זמן של בעיטה, שלא תתאחר יותר. ומי שימצא באותה שעה בלי תשובה אוי לרוע מזלו ותתבטל כל הווייתו. מה הכוונה? הכוונה שיש בעיטה ואחי שינה. אחי שינה הכוונה זה לפני הזמן. עכשיו גמרנו עם אחי שינה. אחי שינה לפני הזמן. איזה לפני הזמן? עברנו, זה עוד נגמר, עברנו כבר. לא, 200 שנה אומר הבן איש חי שזה תהליך. התהליך יכול לקחת עד 300 שנה. כל התהליך של מה? של משיח בן דוד, משיח בן יוסף, משיח בן דוד. אחרי זה מלך המשיח. אחרי זה כמשה רבנו, גואל ראשון, גואל אחרון. אחרי זה יש לך בית המקדש. כל הדור שצריך להביא עכשיו קורבנות, גלגולים של הקורבנות שהם חייבים בקורבנות. אחרי זה יש לך תחיית המתים. אחרי זה יש לך מה שכתוב כל הרצים גלוסקאות וכו'. אחרי זה יש לך ביטול הגופות. כל זה לפני 1,000 השביעי. בטח, כל זה לפני 1,000 השביעי. יש לי שם שבו אומר שאולי זה ייקח קצת מ1,000 השביעי, אולי. אבל זה קצת. כאילו כמה שנים מ1,000 השביעי, אבל כל זה צריך להיכנס איפה? בסוף 1,000 השישי זה עכשיו. הוא אומר 200-300 שנה. עכשיו 300 שנה לא נשאר. כמה נשאר על סוף 1,000 השישי? 216 שנה. אם אנחנו בתשפ"ד, נכון, זה 16 שנה, 216 שנה נשאר. אז 300 שנה אין. אז זה התחיל. אז אנחנו בעיטה. אנחנו בעיטה, זה בהיגה יעשי תשובה בעיטה, נגמר הסיפור. אז הוא אומר, אוי ואי ואי, מי שעכשיו בעיטה, הוא לא יהיה בתשובה. זה מה שהוא אומר. אז לכן בעזרת השם, אנחנו נמצאים כל רגע שיכול לבוא, לכן בעזרת השם, שנהיה בתשובה שלמה לפני הקדוש ברוך הוא, כדי שבעזרת השם יבוא, וכולנו יהיה בתשובה שלמה, וגם כל מעשינו יהיו לשם שמיים, אמן ואמן.